השירים של אייל גולן הם הפסקול של חיי. שירים שהם בעיניי מהיפים ביותר שנכתבו במוזיקה הישראלית. התחלתי לכתוב את המחזה לפני פחות משלוש שנים. זה היה בדם שלי מהרגע הראשון. שירים שהם הנשיקה הראשונה שלי, שירים שהיו הצלילים של אמא שלי שמבשלת בשישי, שירים שהם הנסיעות עם אבא שלי על כביש הערבה בדרך לילה. השירים האלה הם מי שאני. פמיניסטיות, אגב, קפצו כששמעו שיוצא מחזה כזה. כן, אני אגב חייב להגיד שגם בפעם הראשונה כשאמרתי שזה מחזמר פמיניסטי, אז אמרו לי שזה ציני מאוד, אבל עם ציניות אי אפשר להתווכח. אני יודע להתווכח עם כוונה כנה ועם אמת, לא לשפוט מראש. בואו, תשמעו, תראו, תחשבו שזה לא לגיטימי, זכותכם להגיד את שלכם. אבל תנו לנו לבטא את האומנות שלנו. אני לא חושב שצריך לשים צנזורה על אומנות משום סיבה של. לרועד מכל. תפקיד המשחק הראשון שלי, ever. אז כאילו זה ממש, כאילו מישהו בעט אותי למים מאוד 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 עמוקים. היה לך אודישן? מה זה, אודישן אחד? היו לי מלא אודישנים. שזה, את יודעת, אמרו, אוקיי, ההוא, היה בפה, היה בשם, בואו נרכיב אותה ביחד. מה את חושבת שאני קיבלתי את התפקיד הזה בגלל העיניים היפות שלי? כזוכת אייל גולן קורא לך, להשתתף במחזמר משיריו של אייל גולן, זה ממש, זה חזק בשבילי, זה מאוד עוצמתי, זה מאוד מרגש, זה רגע, זה גם כאילו, עכשיו אני אסגור 8 שנים מאז שזכיתי באייל גולן קורא לך, אני כבר לא אותו אדם בכלל, אני כבר לא אותה ילדה ממושקפת, שמנמונת. מתחבר לשירים של אייל גולן? אני מתחבר, קודם כל התחברתי לסיפור שמאור זגורי רקח, לסיפור המשפחתי הזה, ואני גם... מצחיק, אני לא הכרתי את כל השירים, אז מאור סבג, המנהל המוזיקלי, אמר לי, אתה גדלת בארץ? אז אמרתי לו, למה? אתה לא מכיר את השירים? אמרתי לו, אני לא שומע רדיו. מה שמעתי מקודם? מה? אתה רוצה להתגייס לצבא? אני רוצה לנסות להתגייס ללהקה צבאית. מה? כמו אמא. את חושבת שקהל המנויים הוותיק של תיאטרון הקאמרי יוכל להתחבר? אני מזמינה אותם לבוא, אני מאוד מקווה שהם יבואו, ואם לא, אז הם הפסידו. לא? היית פה, ראית. מה, סבבה? תודה רבה. סבבה, מזמינה אותם לבוא, זה משפט נהדר, גם אנחנו מזמינים אותם לבוא, לראות, לטעום, ולחשוב מה אתם רוצים. כולם יבואו בסוף. די, תראי איזה עיניים יש לי, אני ילדה טובה. לא ירצו לבוא לראות. היו לך התלבטויות? אמרת, אוקיי, גם היו כמה ביקורות על זה שעושים את המחזה הזה? איפה מצאת את עצמך במקום הזה? האמת שלא, כי ישר הבנתי שלא מדובר בסיפור של אייל. ואת יודעת, אנחנו נתח מאוד גדול מהתעשייה ומהמוזיקה ומה, את יודעת, ממי שאנחנו היום. אני חושבת שהגיע הזמן להשמיע גם את הקול שלנו.